כל העיר פורסה לפנינו, מוזיאון המאמן. אוקיי, ואם יש חלב, יוגורט... ארקן תשומה, עזת ענקה חייסתן, אייר אייר כז מדי ראש, זורים צרקוב גורטסי, גישר נרה יסקונצ'רה, ארתה סוכוב לבצי, הטקס לזכר רצח העם הארמני, מניפים פה את הדגל, המדריך שלנו שר גם בארמנית. נעיר נרן ירגוי נוב, נבירה כאן מקנשן, תוך פוך פוכי תשנמודם, תוך משפנצה. עזרה של עם הכסף שלנו אנחנו עושים לבניין, זה על הבחור טוב עם לב חם מאוד. נתת הכסף ואמרת שפה זה צריך למקום איפה ילדים צריכים ללמוד תורה. ויש ילדים? אז רגע, הם באים גם ללמוד כאן הילדים? זה גם בית כנסת וגם הילדים באים? כן, סוף. רגע, תחזיק את זה שנצלם בסרט. רגע, פגסוס היא חברה שעומדת במילה שלה. לא, אם זה, אם עכשיו, ירון, סובב את זה עכשיו צד שני. סובב צד שני. ואולי, ותעמוד ואולי. אני לא יודע, אני תמיד יוצא בצד שלה, אולי לא. דעו לכם שהם מצולמים בסרט של טיול לארמניה עם ירון בפגסוס. עם ירון וייס בפגסוס. טוב, אנחנו נעשה את זה בכמה שלבים. אוקיי, שלב, אני לא רוצה עכשיו. זה היה אחד. תחזיק זה בבקשה. כן, אנחנו אחרונים. מהסרטים. זה כמו, נכון? זה כמו הבית של עמי ותמי, כאילו. לא, זה גם משתקף מאוד יפה ב... כן, פה זה הופך את זה... הסוללה מחזיקה? מטוס. אז הביאו בטח מטוס יותר גדול. זה אחת הסיבות שרצינו לבוא. יש עוד קבוצה, כן? היא עוד קבוצה של פגסוס שאנחנו נפגוש אותם בירוון. כנראה גם, יכול להיות שגם בדרך לירוון ביום ראשון. יכול להיות שנפגוש אותם כי הם בדיוק על אותו ציר. הם יגיעו מאזור אגם סיוון, אבל הם לא מגיעים לדרום רחוק, מאגם סיוון נוסעים לירוון. כל שבת, אני בדרך נראה אותם, ומירוון גם עליהם. כן. אבל לא אמרת שהיינו שם ב-12 או 1 בצהריים. אנחנו היינו יחידים, היינו בפסח, היינו בכנסת יחידים. הייתם בבוקר? מרגיטים אותם בירוון, מסיעים אותם באוטובוס, ויש פה בתי מלון שכאילו לא יצאת מרוסיה, אוכל רוסי והכל רוסי. אנחנו מלון שאנחנו נוהגים בו הרבה להתאכסן שם, כרוסיה. הכל ברוסית, האוכל רוסי, אין ירקות בבוקר, אבל אוכל באמת טוב, ובאמת ממש ככה קוויארים וזה, וממש כאילו לא יוצאים מרוסיה, ממש. נעמי, למה לשבור את זה? מצטלמים ליד הגופה. לא, אתם מחייכים או לא? כזאת בכיתה א', אלה ששתי השוכבות. שמחה וששון איפה? יופי! רגע. למה לא תיתנו ל... יכול ללכת, יכול ללכת. בכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ועמו אמן. אמן. יש מרבה מבורך לעלם ומעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל, שמי דקדשה בריחו. לעילה מכל ברכתה. עוזי גיל. רגע אחד, נו. למה את מזיזה את הראש? מי? אני? זה לא. וידאו, אפשר לעשות הכל, זה לא תחום.
Canada, and I said I better see Armenia before I die. So I came, instead of coming as a tourist for 2 or 3 weeks, my wife and I, we came to volunteer for 1 year and help see what the problems, how we can help. And we bring the local people, we do big parties, and they stay 2 or 3 nights. We had an Israeli couple that came last year. Where is Sheila? Yes, where is 25 מטיילים ואני. אז הייתי המדריך המקומי הקבוע שלי, שאיתו ככה אנחנו לא הולכים פה לפי הפרוטוקול, כללי הפרוטוקול. מה שסגרנו אותו, אמרנו שהוא לא עולה ברכבת. אנחנו 26, כפי שאני. ככה נכנסים ל-25, מהר אני ככה מתגדס פנימה, אבל זה מה שהיה. נסענו 26, כי אחת צריכים לחצה. תגילה. מה פה? זה גם חרדל וגם אומר, נויס היירינג, ירקיר הייר יארד דור סירו. April, du bist mehr Giruno Karabach. אני שנייה, אני כבר, אני רק אעשה ויש ואני הולך לתמונה. יאללה. כולם תסתכלו רגע אליי ואז אני בא להצטלם גם. בת קול ככה מצלצלת דומה לסטונהנג'. קראונג'. אז מה שאנחנו רואים כאן זה בכל האזור הזה יש פה איזושהי קרן שהגענו מוקדם מדי. למה לא? אתה עושה חביתות וכאלה? לא. הוא ביקש מהאנשים שלו שכש... We met here a lot of friends of mine. הנה, יש לי גם שפור. We met good friends in the synagogue. זה שחרוף עושה. תגילה. זה שחרוף. חברים, אנחנו עולים למעלה. ומישמיש. תגיד רימונים. מיץ רימונים? תארגני לי חצי כוס. מול ההוראת הקבוצה. אוקיי, מה לעשות? עוזי, אנחנו פה. זה לא תופס, זה סרט וידאו. כולם להרים יד, להצביע על הרערת. אוקיי. Just a minute, I'll show you. צד תימני.